לגבי לימודי ליבה. אני לא חיכיתי לדוח מבקר המדינה באותם חמשת תנאים סף שהעברנו למשרד ראש הממשלה, בתקווה שמישהו ינהל איתנו משא ומתן קואליציוני. ברוך השם, החזירו לנו את הדף הזה כמו שהעברנו, אף אחד גם לא התכוון לדון לגופו של עניין. יש פה תמרור באמת אזהרה הכי חריף. ואני לא רוצה פה לצטט את כל הדוח, אני, אני רואה שנותרה דקה, דקה אחת, אבל בכל זאת. רוב התלמידים אינם לומדים את מקצועות הליבה. שיעור הזכאים לבגרות כמעט אפסי. לא פחות מ-95% מהמורים למתמטיקה במוסדות לבנים לא למדו בעצמם לבגרות במתמטיקה, אלא מקצועות קודש בלבד. כלומר, מורים למתמטיקה... שבעצמם, 95% מהם לא למדו מתמטיקה בעצמם, אין להם בגרות במתמטיקה והם מלמדים ילדים את המתמטיקה. ולכן פה כותב המבקר, יש לזה השלכות על המשק, על הפריון, על הכלכלה של מדינת ישראל.